היסוד של האומה היא שבת. כשפותחים מילון, הדרך הרגילה לפתוח מילון זה לחתוך את המילון לחצי, ואז כשמסתכלים על החצי הפתוח לפניך, יש את כל הגרעינים בתוך הגומה של המילון. אז מותר להסיר את כל הגרעינים האלו, בכף למשל, ובשמירת שבת כהלכתה כתוב שהסיבה היא בין הסיבות, אחת הסיבות הן, מכיוון שזה דומה לקליפה. הרי קליפה, למדנו שמותר להסיר קליפה לפני האכילה, מכיוון שזה נקרא דרך האכילה, סמוך לאכילה. המילון, כשפותחים אותו ויש את הגרעינים בפנים, אז אי אפשר לגשת למילון מבלי לסלק את כל הגרעינים האלו, וזה גם משמש כקליפה. מה ההבדל אם יש קליפה פנימית או קליפה חיצונית? אז ממילא מותר לי להסיר את כל הגרעינים, כמובן סמוך לאכילה, ואחרי שסילקתי אותם, גם אם נשארו מספר גרעינים, גם מותר להסיר אותם, ואין בעיה של בורר. עוד שאלה נחמדה, יש תפוח, ויש את הפטוטרת, את העץ הזה, את המקל, שיוצא מהתפוח, האם מותר לתלוש? אז יש מחלוקת, מה הסיבה שמותר? האם זה בגלל שרואים שזה כשני דברים שונים לגמרי? פה התפוח, פה הפטוטרת, או בשזיף יש את המקל הקטן שיוצא, ועוד יותר בדובדבנים, המקל הזה הוא נראה ממש שונה מהדובדבנים, ולפי השיטה הזאת, כיוון שזה לא תערובת בכלל, מותר להפריד גם לא סמוך לאכילה. מאידך, דעה אחרת סוברת, לא, זה לא הסיבה שמותר, הסיבה שמותר להפריד זה מכיוון שזה כמו קליפה. הרי לפני שאני אוכל אני מסיר את הקליפה, גם מאוד לא נוח להתעסק עם התפוח או עם השזיף כשהפטוטרת הזאת נמצאת שם, והם סוברים שזו הסיבה שמותר להסיר את הפטוטרת. לפי הדעה הזאת מותר לעשות את זה רק סמוך לאכילה, כמו שאר הקליפות. אז ממילא, מיות טוב אל תקרי רע, ועדיף להסיר את זה סמוך לאכילה, וכמו שמסירים קליפה, ואז לא נכנסים לבעיות. עוד דבר, אם יש למשל חסה או כרוב, והעלים החיצוניים לא כל כך טובים, ואיננו רוצים להשתמש בהם בסלט וכדומה, מותר לי להסיר את הקליפות העליונות, מותר לי להסיר את העלים העליונים, כדי להגיע לעלים היותר טובים, וזה לא נקרא בורר, מכיוון שלמדנו שמותר לי להסיר את הקליפות העליונות, או את השכבות העליונות, כדי להגיע למה שיש יותר למטה, מותר לעשות כן. מה הדין לגבי פיצוח אגוזים? האם מותר לי להשתמש עם מפצח אגוזים? אז כמובן, מפצח אגוזים איננו נקרא כלי ברירה. הוא לא כמו מסננת. התפקיד של המפצח הוא לפצח את הקליפה, הוא לא להפריד. וממילא אין בעיה להשתמש במפצח, רק מה שצריכים להיזהר, אם משום מה פיצחו את האגוזים קצת מדי קשה, ואז נוצרה תערובת יפה לפניי, גם קליפות, גם אגוז, חלקי אגוז מעורבים עם הקליפות, אז לקחת את האוכל מהפסולת, דיין להוציא את כל חלקי האגוז ולא לגעת בקליפות, בגלל שעכשיו יש לי תערובת, אי אפשר לקרוא לזה קליפה. הקליפה הייתה כשזה היה מסביב, ודרך האכילה להסיר את הקליפה. עכשיו יש תערובת, אז צריכים להסיר את האגוזים, חלקי האגוזים מתוך התערובת. האם מותר לי להשתמש בפטיש? אם אינני מוצא מפצח, או שמשום מה המפצח לא מספיק גדול לתפוס את האגוזים האלו, האם מותר לי לקחת פטיש ועם זה לפצח את האגוז? אז ההלכה היא, כיוון שפטיש נחשב ככלי שמלאכתו לאיסור, וההלכה היא שכלי שמלאכתו לאיסור מותר לטאטא לצורך גופו, הכוונה להשתמש בו, אז מותר לי לקחת פטיש ולפצח את האגוזים.